לא רואה התמונה. אותך. נקליט לנו שומע אבל איזשהו... לא רואה. לא רואים אותי, אני חצי רדומה כבר, זה לא שעות של אנשים שקמים עם הציפורים בבוקר. אין יש לך גם ברירה, אין ציפורי לך לילה. ברירה. את מרכז הבמה, זה לא לשיקול דעתך אם את ערה או ישנה. מאמץ לא, אחרון, ענבר, מאמץ אחרון. אנחנו אגב, נעשה את זה ממוקד. אני מקליט את לא, זה שנוכל אחרי זה להעביר אני את זה לכולם. במילא בחוץ, בחושך, הוצאתי את עצמי להעיר אותי עם סיגריה. סיגריה בקפה? בלי לא, קפה. קפה לא שותים בשעות כאלה. או, הנה, הנה את, איזה כיף. אגב, ענבר, בהמשך לשיחתנו הקודמת, מזהה? ג'ון דיר. יפה. זה הנכד שלי מת על הטרקטורים בחולתה, כל יום הוא רואה את הג'ון דיר. אין לה ג'ון דיר, אין. הפרקטור הכי טוב עלי אדמות. אגב, זה מוקלט, לאו, ככה שאני יכול להעביר לכם את זה אחר כך. כן. מעולה, יופי. טוב חברים, אנחנו בישורת האחרונה, אני הכנתי סוג של מצגת למפגש, ככה שימקד אותנו כדי שנהיה בפוקוס. אנחנו ככה בונים על כל העבודה שעשיתם עד ניסוח הפרויקט, וגם מה שעשיתם עם עומר חלקכם, מי שהיה. אז ככה, הנה. איך עושים? שר. אני אעשה לך, הנה, דיברתי. הנה, תראו איזה יפה יצא. עוד שנייה. יופי, וואו. טוב, אז בעצם, מה אנחנו עושים היום? אנחנו ננסה להתמקד ב-60 דקות של עבודה, בסדר עבודה ככה ממוקדת, כדי שבאמת השעה, כאילו שלא נגלוש מאוחר. יש לנו 4 נקודות, 4 צמתים לעבור בהם, ולסגור את הפינות לקראת ההצגה של המיזם הזה הלאה. אז לחדד את הסיפור, עומר דיבר הרבה על הסיפור במפגש, נוריד את זה לקרקע ונראה מה הדגשים בסיפור שלנו, מה באמת אנחנו מוכרים ולמה זה חשוב. הקהל יעד, למקד אותו ממש ללקוח ספציפי, כן, כמובן לא כולם, אתם חידדתם את זה כבר, אבל לחדד את זה עוד יותר, להגדיר מה המוצר כולל כמה שאפשר ברמה הכללית, ולהתחיל לבנות את ההצגה ל10.5, עם מסר שיכול לשכנע את כל האנשים שם, שזה באמת משהו שכדאי להשקיע בו ולקחת חלק. בסדר? זה רק שלי יהיה ברור, מטרת המפגש היום היא לצאת שאנחנו הכי מוכנים שיש, למצב שאנחנו יכולים להציג את הפרויקט שמישהו ישתכנע, סבבה, אוקיי. כן, נכון. אז שוב, עומר דיבר על זה, מסר ברור, מסר חזק. בואו ננסה זה, כאילו, כדי למקד אותנו, בואו ננסה שכל אחד יגיד, אם עולה לכם איזשהו משפט של למה. מה החוויה המרכזית, לזקק את זה רגע, מה החוויה המרכזית שאנחנו מנסים להעביר, מה אנחנו משדרים משהו, מה החוויה המרכזית? למה דווקא כאן, למה דווקא עכשיו? עכשיו זה לא, אבל למה לא דווקא עכשיו, כאן זה כן. נכון. מה החוויה המרכזית? התעלות נפש, התפעמות, חיבור, מה החוויה שאנחנו מנסים לייצר בדבר הזה? למה שיגיעו לדבר הזה? אני ברשותכם אזרוק איזה משפט. אני חושב שזה כאילו הטור דה פרנס של הציפורים בארץ. כאילו בן אדם יגיע, יתחיל את הטור שלו בהגמון, משם, לא יודע, יאכל צהריים איפשהו, משם יעלה לשמורת גמלה וימשיך את הטור שלו עם ציפורים, ויקבל את כל החוויה של הציפורים באזור, ולא לא רק את הציפורים, אלא גם את חוויית הכל כולל, אם זה רוח, אם זה אוכל, אם זה עונות מסוימות. זהו. תודה. עוד? תחשבו שאתם נמצאים בשיחה מול לקוח, יש באנגלית מונח שנקרא elevator speech. יש לכם 30 שניות לשכנע את הבן אדם למה להגיע אליכם.
ברגע שאתם מחודדים מאוד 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 במסר שלכם, מה המסר שאתם רוצים שהוא יקבל, זאת החוויה המרכזית. אבל אתם צריכים קודם כל לדעת בעצמכם מה אתם רוצים שבן אדם יצא משם. אם לדוגמה עם אילן דיברנו על קייקים, זה נחמד, שבן אדם יצא ויגיד בונה דאגו לי באופן אישי. לי באופן אישי. במקרה זה דרך קייקים, אבל זה יכול להיות דרך המון דברים. מה הפורטה הגדול שלכם שבן אדם בא ואומר וואלה אני חייב לבוא אליך. כי אין מקום כזה בעולם. אין עוד מקום כזה בעולם. איך את מספרת את הסיפור הזה? איך בן אדם יוצא משם ואומר, וואי, הייתי במקום שאין כמוהו בעולם? כאילו, זה לא רק הציפורים, זה הסיפור לא, שמסביב, זה החוויה. ברגע שהבן אדם יוצא משם, זה מה שהוא יגיד. אני לא צריכה להגיד לו, אני צריכה להביא אותו לשם. אבל הוא עוד לא שם, זה בדיוק הנקודה. את צריכה לחשוב מה להגיד לו כדי שהוא יגיע לשם. המשפט שיושב לי זה כל מי שביקר אומר שהוא לא היה בשום מקום עם כל כך הרבה ציפורים. היה משפט לפני הרבה שנים, משרד התיירות יצא בקמפיין שהיה מאוד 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 מוצלח, זה היה קמפיין לשיווק של מדינת ישראל, ושם הקמפיין היה You'll never be the same. זה החזיק כמה שנים טובות אגב, וזה היה מאוד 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 מוצלח, מכוון לקהל האבנגלי. אבל קהל שהוא לצורך העניין פה זה גם סוג של צליינים, צליין זה לאו דווקא דתי, זה גם הוא מגיע למטרה לראות את הסיפורים, הוא צליין בהגדרה שלו. לבוא ולהגיד You'll never be the same, זה אגב משפט מצוין של משרד התיירות. אדם שמאוד חי את הציפורים, אחרי שתגיע למקום הזה, You'll never be the same. אני יכול להגיד שחזרתי מסיני, כן? ועשיתי שנורקלינג באיזשהו מקום מאוד מאוד יפה, והחוויה הזאת שאתה מוקף בדגים נגיד, יש לזה, מבחינת החוויה של זה, זה איזושהי התעלות, אתה כאילו עובר למימד אחר, כשאתה בעולם של הדגים. אני חושב שהחוויה שאתה נמצא סביב ציפורים, אתה עובר איזה, אתה לא במצב הרגיל שלך, אתה כאילו, אתה מחובר לטבע במקום אחר, ויש לזה חוויה מאוד חזקה. אני חושב, כאילו אני הייתי הולך לכיוונים כאלה של לחוות את הטבע בעוצמתו, את הלהקות ציפורים הגדולות, שהם לראות את העוצמה שלהם, ואת המגוון שלהם, ואת היופי שלהם. זה לא רק תראו יש פה מלא ציפורים, זה החוויה של להיות שם ביחד איתם, זה לחוות אותם כלהקות, כי כאילו אתה לרגע יכול להרגיש שאתה אחד מהציפורים בתוך הלהקה. אבל שוב, זה אני ומה שנשאר איתי מסיני, אבל תגידו לי אתם. משהו עם פלא, משהו עם המילה פלא, זה כמו שיש לנו את שבעת פלאי עולם, ככה כל הזמן מרגישים לגבי האגמון, אנחנו לא מצליחים להביא את הפלא הזה שקורה שם, ורק כשמגיעים לשם באמת אומרים את מה שענבר אומרת, אין מקום כזה בעולם. אז זה משהו שהוא מקום עם פלא של ציפורים, עם מקום... אני אחדד אולי זה לשני משפטים שאתם יכולים להגיד לשני קהלים שונים. לקהל שהוא לא דתי, אפשר להגיד the wonders of nature, או פלא של טבע. לקהל דתי, שגם יבוא לראות גם את הציפורים וגם את תל חצור, להגיד the wonders of creation. זה שני דברים שונים, זה שני קהלים שונים, המסר הוא אותו מסר. כן. אז אולי בוא נחשוב באמת על הבן אדם. מי האנשים שקודם כל, שוב, זה גם עניין של צמצום זה קשה, אבל אנחנו כולם לא רוצים לראות לכל הכיוונים, אנחנו רוצים לחשוב למי יש כסף לדבר הזה, כי אמרנו שזה לא זול, ההסעות וכל המסביב, מישהו שידאג לך, מישהו שיראה אותך, מישהו שיחזיק אותך, כי זה מקום באמת לא מפותח מבחינת תשתיות, מי ייסע במיוחד עד לפה, בואו נחשוב, כן, יש פה כל מיני דוגמאות שכבר דיברתם עליהם, שזה צלמי טבע, חובבי אקו טיולים, זוגות מחפשי חוויה ייחודית, זה יכול להיות, מה? צפרים. צפרים.
זה הלקוח הראשון, צפרים, יש מספיק כאלה בשביל, כאילו, אני לא יודע, אני לא מכיר את העולם הזה. בעיניי הלקוח הראשון הוא צלמי ציפורים ולא צפרים. צלמים צלמי גם, ציפור. נכון? אני גם לא חושב שצריך לצמצם את זה לצלמי ציפורים, זה כאילו צלמי ווילד לייף, כי יש שם עושר של חיות, וזה לא רק ציפורים. מהמם. ואם אני צלם ויילד לייף, מה כל כך, למה שאני אשקיע את כל הזמן והמשאבים שלי להגיע דווקא לפה? כאילו, מה אני אקבל מבחינת אז אני חושב שמה שהאגמון מציע בהיבט של עגלת המסתור לדוגמה, זה משהו מאוד ייחודי בנוף, כאילו בוא נגיד לעומת חו"ל לפחות, מההיכרות שלי, אין פה יותר מדי תשתיות תומכות צילום ויילדלייף, כמו מסתורים להשכרה ודברים כאלה, אבל העגלת מסתור היא הכי קרוב לזה, היא כאילו באמת לשהות בסמיכות לציפורים, בסיור מאורגן, אם זה צלמים אפשר באמת להתאים גם את הסיור עצמו למיקומים שיתמכו, תאורה שיתמכו צלמים, כלומר לא לשים עכשיו את השמש מול הפרצוף, או שכן לשים את השמש מול הפרצוף, תלוי מה רוצים להשיג בצילום, ובאמת לתת חוויה שהיא ויילד לייף, אבל היא לא רק ויילד לייף, היא ויילד לייף שהיא תומכת צילום, היא מאפשרת צילום, אם זה בזמן הסיור, ואם זה במשך הסיור, ואם זה במיקום של הסיור. מה מיוחד בסיור של המוצר הזה, שהוא שונה מעגלת מסתור סתם רגילה שבן אדם מגיע לבד וזה? האם יש משהו, האם בונים איזשהו בילדאפ, האם יש, מכינים אותו? יש, בעיקרון יש באגמון מה שנקרא סיורי צלמים, בעגלת המסתור. בעיקר הם מתרחשים בשעות קיצון, זאת אומרת, או בזריחה, ממש עם אור ראשון או לפני השקיעה, מה שנקרא בגולדן אאוור, כשבשונה ממסתור צלמים רגיל שהוא סטטי, ואתה עומד במקום ומחכה שיבואו אליך, אז עם עגלת המסתור מביאים אותך אל המקום, כמו שאבירז אמר, יש כאלה שאוהבים עם הגב לשמש, יש כאלה שאוהבים עם הפנים לשמש, פתאום יש ציפור מיוחדת נוסעים אליה, יש אירוע מסוים זזים אליו, זאת אומרת, ובגלל הדינמיות, בעצם העגלה זה כמו מסתור צלמים זז. מסתור צלמים זז, וגם שאין לך איזה ילדה שקופצת תוך כדי ומבריחה לך את הציפורים, אז זה כאילו יותר כן, או תינוק dedicated שבוכה. לצילום. כן. כן. כמה הדבר הזה שנקרא עגלת מסתור נפוץ בעולם, ענבר? אין כזה בעולם. אוקיי, אז זה נראה לי שכאילו אם אני חוזר לחוויה של המצאה קודם, ישראלית גלילית לגמרי. אז אם אני חוזר לחוויה והדיבור של לאו על כניסה לתוך העולם של הדגים, זה בעצם המקום היחידי בעולם שמזמין אותך להיכנס לתוך הלהקה של הציפורים, להרגיש חלק ממנה, בלי להפריע לה. ממש ככה. ממש. בדרך כלל אנחנו הצלמים חובבים שהולכים לחפש צילום של ציפורים, אנחנו יכולים לחכות שעות, להמתין עם הרבה סבלנות, ולחכות שהוא יעוף, ולחכות שהוא יגיע, ולחכות שהוא יהיה קרוב יותר, כדי שיהיה לנו ממש צילום. פה אנחנו נכנסים ללוע של הציפורים, הכי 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 בפנוכו, הם מתעופפים מעלינו, הם מתקרבים אלינו, אין דבר כזה בעולם. אני חושב שצלמים יותר יחפשו את השעות קצה, כמו שענבר אמרה, כלומר את הזריחה שקיעה, וצפרים זה כן קהל שיכול להסתובב לאורך שעות היום, כלומר זה פחות אנשים שהם מחפשים עכשיו את התאורה, אלא מבחינתם גם לראות במשקפת את הזן הזה מקילומטר וחצי, זה עובד, ואז זה באמת יכול... היום אין כל כך הרבה הפרדה, כי כל מי שקורא לעצמו צפר יש לו מצלמה. כן, אני לא מכיר כל כאלה מי עם שיש לו טלסקופים ולא עם קורא מצלמה. לעצמו.
הם מסתובבים גם וגם. כן. היום, אם למשל, לא יודעת אם שמעתם על אווז הקרח שהגיע לבריכות של הגושרים, כן. שהקיבוץ שם כמעט רצה לראות בו, רק כדי שיפסיקו להגיע לשם כל הצפרים והצלמים המעצבנים. סליחה. אבל אין צפר היום שלא מסתובב, כמעט. אני מכירה אחד כזה, שהוא צפר שמסתובב בלי מצלמה, אנחנו מכירים אותו היטב. שזה, שזה סבבה, כן? כי זה עושה אחלה פרסום. אגב, מה שאני אומר זה שכאילו מבחינת מוצר, כאילו מבחינת מוצר, אני חושב שצלמים נצטרך לדייק את זה יותר סביב תאורה ושעות מסוימות, ומבחינת ספרים אתה לא חייב, אתה יכול לקחת אותם גם בצהרי היום, כן, אם זה לא יולי-אוגוסט עכשיו, אלא יותר בעונה, אתה יכול לקחת אותם גם באמצע היום לסיור ציפורים, לגמרי. וזה עובד. אז אנחנו צריכים להחליט, האם זה צפרים או צלמים, אני יודע אני שזה חושב שזה גם וגם. למה להחליט? זה גם וגם. גם וגם. בטח. אה, אני בעד צלמים. זהו, אנחנו בשביל להתחיל, אנחנו רוצים להיות כמה שיותר ממוקדים, אז אולי באמת צלמים זה רעיון טוב, כי הוא באמת, לא כל אחד קורא לעצמו צפר, אבל יש לא מעט נגיד חבר'ה בפנסיה נגיד, שהם מאוד מאוד חובבי צילום, וזה יכול להיות מאוד מאוד קוסם להם. חוויה כזאת, ויילד, בתוך הנייצ'ר, זה כאילו, גם שוב, צריך לדבר על החוויה, מעבר אני חושבת, אפרופו מה שאתה אומר, אני גם הייתי מתמקדת בצלמים, בעיקר בגלל שרוב הצלמים הם לא צלמים מקצועיים, והגמון מאפשר להם להוציא תמונות של סמי מקצוענים, של צפרים, זאת אומרת, הוא לוקח אותם ברמות מאוד גבוהות למה שבמצבים רגילים נקרא לזה, אין להם סבלנות, כמו שדניאל אמרה, אין להם סבלנות עכשיו לשבת שעתיים, שאולי במקרה תעבור הציפור שהם רוצים לצלם, שגם לא בטוח. כן, לא, זה אנחנו מבינים שזה ייחודי. השאלה היא וגם נגיד... זה, וזה גם כאילו, אני מתחבר גם להערה הזאת של ענבר, כי צלם מקצועי של ווילד לייף, הוא מגיע עם עדשה שמתחילה ב-40-45 אלף שקל של 800 מילימטר, ועגלת המסתור מצמצמת אותו לטווח כזה, שהוא יכול לצלם גם עם ה-200 מילימטר, שעולה $1,000, את אותם ציפורים, אז זה כאילו מצמצם לך את הטווח. מנגיש את הטווח, מעולה. האם יש לנו שאלה, האם יש לנו יכולת, נגיד, להדפיס תמונה למשתתף, כאילו? יש כזו טכנולוגיה בכלל באזור שלנו, להדפיס באופן איכותי, נגיד לתת, כל יום אתה בוחר תמונה אחת ומדפיסים לך אותה באיכות גבוהה, ואתה יוצא עם 3 תמונות כל יום לתמונה. זה לא יעבוד ברמות האלה, אין צלם יעבוד. ברמות האלה שלא עורך את התמונה. זה לא בטח עם צלמים. כן. אוקיי, בסדר, שאלתי. אתה מצלם לפעמים אפילו אלפי תמונות בשעתיים-שלוש, ורק הישיבה אחרי זה על המחשב של לבחור את התמונה האחת מתוך כל מה, זה לא כזה. כן, לא, חשבתי אולי בסוף יום יהיה להם זמן לעבור, ואז הם יצטרכו כאילו גם, זה הכניס אותכם לאיזה משהו שהוא קצת, אני מנסה לראות מה אפשר עוד להוסיף לחוויה. סוף יום זה החברותה, סוף יום זה לשבת, לאכול אוכל טוב, לשתות בירה טובה, כי אנחנו, אם דיברת על, אם אני עוד יותר אצמצם את קהל היד, אז אני הייתי הולכת על מערב אירופה וצפון אמריקה, 50-60 פלוס, באמת מסוציו-אקונומי שהם כבר בפנסיה, ויש להם את הכסף ואת הפנאי ואת התחביב ואת הזה, ובשעות הערב זה השעות של לשבת עם הבירה ועם הזה ולאכול טוב,
זו אוקיי, החוויה ולהעביר את החוויות, אבל גם את זה צריך ו- לבנות, שיהיה להם ערב חווייתי, ועם ברור. אוכל מקומי, ועם איזושהי אולי אפילו, לא יודע, זה מוזיקה, לא לא יודע, יכול משהו להיות שהוא באמת עד חוויה. מאוד מאוחר, כי הם קמים נכון. ב4 בבוקר. נכון. אבל שוב, אני אני... רוצה לחדד שני דברים שקשורים לשיווק. אחד, מה שענבר אמרה כמידע שיש לה בראש, אבל שיווקית הוא מאוד מאוד חזק בעיניי, זה האמירה הזאתי, שתוכל לחזור הביתה עם תמונה שתוכל להראות לחברים תמונה כמו של צלם הכי מקצועי בעולם. כן, יש משהו מאוד חזק בלהביא אותך למקום שאתה תוכל להביא תוצאה יותר טובה ממה שאתה מכיר בעצמך. והשני, הסיבה שרציתי לקחת צלמים זה בגלל שאין ספק שזה, הם בעצמם, הם משווקים אוטומטית. כי כי הם כאילו, מפרסמים ברגע שיתחילו לעלות לרשת תמונות כן, איכותיות, אין שיווק יותר חזק מזה. לגמרי. מעולה, יופי, אני חושב אז שיש לנו תמימות דעים על המיקוד של האנשים. מה אנחנו מציעים? אנחנו נדידת של הסיפורים, יש איזשהו סיור מודרך, אמרנו זה עגלת מסתור, אמרנו שזה 2-3 ימים, יש כל המסביב, לינה, אוכל, חוויות משלימות, באמת הכל מאורגן, מוכן, מהודק, מוחזק. אה, מה עוד? יש עוד משהו חוץ משלושת אלה? אני כצלם, אגב, ענבר, תגידי לי אם את מסכימה איתי בזה, כלומר, המינימום שאני חושב על דבר כזה, במינימום, זה, זה בעצם 2 לילות. למה? כי כצלם, אם אני רוצה לצלם זריחה, אני רוצה לצלם אותה לפחות פעמיים, כן? במינימום. ואז זה נגיד סיור בגלת מסתור זריחה, סיור שקיעה, ולמחרת עוד פעם זריחה. וזה צריך להיות המינימום של המינימום לחבילה הזאת, כי אתה לא יכול להתבסס על one shot. גם סיור נכון. לוויתנים, אנשים יוצאים אליו, והרבה חברות של סיורים בחו"ל, מבטיחות לך שאם אתה לא רואה לוויתן בסיור, למחרת בבוקר תוכל לחזור עם אותו כרטיס ותוכל לעלות על הסירה ללא תשלום נוסף ולצלם אנשים. הטבע בעיקר, הוא לא תמיד מתנהג בעיקר, כמו שאנחנו רוצים. בדיוק. בעיקר בגלל שאי אפשר לדעת, יכול להיות ערפל, יהיה ערפל. ערפל בוקר אחד, שזה כסף וזה דבר קסום ונפלא בפני עצמו, ולמחרת גשם, או זריחה מטורפת, או ענני, או כל בוקר זה נראה אחרת לגמרי. אז חייב להיות, אני מסכימה לגמרי, לפחות 2 זריחות, ושקיעה אחת, שתי זריחות שזה גם, ושתייה אחת. אז שזה זה גם אומר הגעה, לטובתנו, כי זה משאיר אותם כן, לישון פה זה אומר שזה 2 לילות, לפחות 2 לילות. כן, זה אומר שהגעה ביום הראשון, זריחה למחרת, ואז סיור שקיעה, זריחה ביום השלישי, והביתה. יפה. וכמובן, פאן ואוכל ביניהם, אתם ואפשר גם רוצים, עוד אתרים בעוד מקומות, נכון. עד איזה רמה אתם רוצים לבנות את המסביב? כל כאילו, עד כמה אתם רוצים, כאילו, מה האטרקציות מסביב, או שאתם רוצים להשאיר את זה ברמת הכותרות של אוכל ואטרקציות מסביב? כאילו, אני יכול להגיד לך מהניסיון שלי, אני מנחה סדנאות צילום בצפון, וכשאתה סוגר חבילה שלמה, וכשמישהו בא ויודע שהוא בא ומקבל הדרכה, וסיור בלוקיישנים, ואוכל, ולינה, והכל עטוף ביחד, וכל הקבוצה גם עוברת את אותו הקיט, כאילו, אז יש בזה משהו, כאילו, אתה שומר על הקבוצה כקבוצה, נוצרים קשרים חברתיים, החוויה מתעצמת, אתה בעצם גם משיג ללקוח תכלס מחירים טובים יותר מאשר הוא היה בא לסגור בעצמו במלון או במסעדה, כאילו ככה אני עושה לפחות, כי אם אני מביא קבוצה, אז אם אותו אחד היה מגיע למלון, אז לילה היה עולה לו אה, לדוגמה 850 שקלים, ודרכי זה ייסגר ב-450 שקלים. אז אני זה חושב שזה זה עדיף. מעולה. זה מעולה. אני רציתי לשאול לגבי העניין הזה של הקבוצה ושל החיבור בין האנשים, שזה באמת חלק מהחוויה.
האם זה מוחזק? האם כאילו יש איזשהו סבב כזה, וואו, הרגע הכי מרגש שהיה לי היום, וכל אחד משתף, או שזה מאוד ספורדי וקורה בעצמו? מהניסיון שלי, החיבור של הקבוצה לפחות, זה מעצים את החוויה פי כמה, כאילו זה, שוב, אני לא יודע, אתה יודע, בסוף אנחנו מדברים על קהל ישראלי, מהניסיון שלי, אין לי ניסיון עם קהל בחו"ל, והחיבורים של ישראלים הם קצת שונים, אבל עדיין אני חושב שיש חוויה לעשות את זה כקבוצה, בין אם זה בשיתוף, בחוויות, בדיבור על ציוד, בלעבור פשוט את אותו דבר ביחד, ואני חושב שזה גם כלכלי יותר, עוד פעם, כי אם כל אחד צריך להגיע ממקום למקום ולסגור לעצמו את החדר ולדאוג לעצמו לשכור רכב או משהו כזה, זה הופך את האירוע ליותר מורכב ויותר יקר, אתה גם וכקבוצה, מתמקד בעניין ולא בטפל, במרכאות. זאת אומרת, הם באים להתמקד בלצלם נכון, וליהנות, ולא להתחיל להתעסק בבירוקרטיה של אוקיי, הדברים. זה מעולה. אני רוצה בנוסף, שנדייק משהו. כן. כי, אני יכול להסתכל על זה כחבילה של יומיים שלושה, אם היא מתייחסת לתיירים שהגיעו לישראל ומגיעים גם אלינו. או להסתכל על חבילה שהיא במינימום 5-6 ימים, אם אנחנו רוצים שהחבילה תימכר בחו"ל. אתה לא יכול למכור לסוכן בקנדה טיול של יומיים שלושה, זה לא עובד. אז פה עומר אולי יכול גם ככה להרחיב לנו, אז יכול להיות שהדרך השיווקית היא דרך חברות שכבר מביאות תיירים ולהציע להם את המיני חבילה הזאת? בעצם מה שקורה בתיירות נכנסת, יש שני סוגים של תיירים שתיירות נכנסת, דיברנו על זה בפגישה, יש FIT ויש גרופס. זה שני קהלים שונים לחלוטין. FIT, ואבירז צודק, הוא יעשה את זה בצורה שלו, הוא יסגור בעצמו, ואולי הם ייפגשו, כן יהיה בונדים ביניהם, אבל הם לא קבוצה מאורגנת. הם לא... יהיה בבירה של הערב, כן יהיה דיבור, אבל לא מעבר לזה. ואילן צודק מאוד, כשסוכן, בייחוד בצפון אמריקה, אין סיכוי שהוא ישלח מישהו ליומיים, זה לא יקרה, גם לא ל3 ימים, זה חייב להיות חלק ממשהו יותר גדול. אני חוזר לדברים, לקמפיינים שעבדו בעבר. בעבר למשרד התיירות היה קמפיין שנקרא One Break, Two Cities, אוקיי? שזה היה בעצם שאתה מגיע לתל אביב, ויש לך, שאתה פתחו את הרכבת בין תל אביב לירושלים, והם קידמו את הנושא שאתה מגיע לתל אביב, אבל תוך חצי שעה אתה יכול להגיע לירושלים. אם אנחנו בונים עוגן של 5 ימים לפחות בצפון, לאו דווקא עמק החולה, 5 ימים בצפון, שזה כולל אתרים נוספים, כמו גולן, כמו יקבים, כמו תלוי בקהל היעד, אז זה כן תופס, וזה צינור שיווק מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, וזה מחולק לשני סוגים של סוכנים שמאוד רלוונטיים אלינו. הסוכנים... אני חושבת ש5 ימים בצפון זה הרבה מדי. צפון זה מקו קיסריה, צפון. צפון זה קיסריה, כרמל, גליל, גולן, בית שאן, הכל. יש לי שאלה בהקשר הזה, כלומר, כשצלם טבע או צפר יגיע לארץ, הוא ירצה לראות את החולה, הוא ירצה לראות את הגולן, הוא ירצה לראות גם את המדבר, הוא ירצה לראות את הערבה, כי בכל אזור כזה זה ציפורים אחרות, זה נופים אחרים, זה בתי גידול אחרים. שנייה, את מדברת על FIT, את לא מדברת על קבוצה. אני מדברת על... לא, הפוך, אני מדברת על קבוצה. על סוכן? שסוכן מביא את זה? לי היה ניסיון מאוד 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 קצר. אילן, אני לא יודעת אם הצלחת לדבר בסוף עם קריס. כן. קריס הוא צלם, אחד הצלמים המאוד נחשבים באנגליה. הוא הביא 3 קבוצות של צלמים
הוא ודני גרין, שזה עוד צלם מאוד נחשב, הביאו שלוש קבוצות לארץ. הם התחברו יחד עם יוסי אשבול, שהוא צלם טבע ברמה עולמית. הם עשו בדיוק מה שאבירז אמר, הם עשו שני סיורי זריחה, סיור אחד שקיעה, ביום ההוא הם גם לקחו קלאפקרים והסתובבו קצת בשטח, ואז הם הלכו לעמק המעיינות, לאזור כפר אופין, ואז לבריכות של מעגן מיכאל, ואז למסתור של סיליה, ולנגב, ולאזור אילת. זאת אומרת, היה להם חשוב לעבור, ואחד החוזקות של ישראל, מבחינת טבע, ואני כוללת עכשיו את כולם, חובבי טבע, צפרים, צלמים, כל הזה, שבמעט מאוד זמן אפשר לעבור פה בין עולמות מאוד מאוד שונים, שכל עולם הוא טבע אחר לגמרי, מינים אחרים לגמרי, תאורה אחרת לגמרי, צמחים אחרים לגמרי, בעלי חיים אחרים לגמרי, אוכל אחר לגמרי, חוויה אחרת לגמרי, וכל זה בכמה שעות, נסיעה, לא טיסה, נסיעה. אבל עכשיו מדברת מול סוכן, אני מדבר כרגע על סוכן, לא על אדם של קבוצה. העניין הוא שלדעתי לפחות, לעשות את זה ברמה הזאת, עליי זה גדול. ברמה הארצית עליי זה גדול. באמת אני אומרת את זה, אמרתי את זה גם במפגש האחרון שלנו. אני לא יודעת לארגן כזה דבר, אני גם לא רוצה לארגן כזה דבר. יש בארץ כן היחידים שהצליחו לארגן כאלה דברים לחברה להגנת הטבע, מרכז הצפרות של החברה להגנת הטבע, אבל הם הלכו על פלח צפרות מאוד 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 גבוה, ולדעתי לכן הם לא מאוד מאוד הצליחו. אני חושבת שההתמקדות שלנו צריכה להיות לפחות בתור התחלה, ביכולת שאני מרגישה שיש לנו, אוקיי? או יש לי, סליחה, שלי יש, אוקיי? זה לגרום לאנשים להגיע לאגמון, להבין שהם חייבים להגיע לאגמון לפחות פעם אחת בחיים, ולצלם שם ולחוות את הטבע ואת כל המילים הכי נפלאות שכולכם אמרתם. ואני חושבת שברגע שהתנועה הזאת תתחיל, זה ירים את עצמו, זאת אומרת, יבואו כבר מורי רגע, אבל דרך, אנחנו קופצים, אין בעד קופצת קצת יותר מדי איזה, הוויז'ן הוא שם, אנחנו צריכים להתחיל בקטן. אנחנו צריכים להתחיל בקטן, בגלל זה... אני עוד יותר, זה בדיוק, אני עוד יותר הקטנתי. לא, מעולה. אני חושב שמה שעומר מנסה להגיד, זה שבאמת, כשעוברים דרך סוכנים, אני מנסה, תשלים את המשפט, זה כי... זהו, אני רוצה פשוט לחזור חזרה למבנה שעשינו, כי זה נורא חשוב. את מדברת FIT, שימי את זה בצד. מבנה הסוכנים, איך זה עובד, כדי שכולנו נכיר את זה. סוכן זה צינור שיווק מעולה שבמעולים. למה? כי הוא עושה כסף. הוא רוצה את זה, הוא לא נחמד אלינו. מזה הוא חי. יש סוכנויות כמו Educational Opportunities בארצות הברית, יש את שטודרייזן בגרמניה, יש כל מיני סוכנויות שיותר עילית, וירטואוזו, קוקס אנד קינגס, כאלה שמציגים דברים ייחודיים כאלה. עכשיו, אני מזכיר איך זה עובד. יש את הסוכן בארצות הברית, שזה האג'נט, אוקיי? יש את הספק קרקע בישראל, שזה ה-DMC, Destination Management Company, שראל, עמיאל, דיזנהאוס, חברה להגנת הטבע, הם קונים את המוצרים. לכן ענבר שאת אומרת גדול עליי, את צודקת, זה לא התפקיד שלך, זה התפקיד של ה-DMC.
את צריכה לבוא ל-DMC, להגיד לו, תקשיב, אבל אני גם אין לי, רגע, אין לי רגע, את היכולת לבוא ל-DMC. בטח שיש לך, בטח שיש לך, את תביאי המוצר. אני אומר לך את זה כ-DMC, שמגיע אליי אדם, בא ואומר לי, סתם, עכשיו, החפירות הארכיאולוגיות של סינון, פרויקט סינון האפר בהר הבית. פנו אליי החבר'ה של סינון האפר בהר הבית, אמרו לי, אתה מביא לפה קבוצות דתיות, לא, זה לא ציפורים, לא מעניין אותם, בוא, הנה מוצר שאני נותן לך, פנטסטי, בניתי חבילה, סביב זה. אותו דבר אצלך. את מגיעה ואומרת, אני נותנת לך 2 לילות אצלי, זה החבילה שאני נותנת, אתה יודע מי הקהל שלך, אתה יודע למי למכור את זה. תוסיף את הפלט מסביב, אתה תוסיף את קיסריה, אתה תוסיף את עמודי תמנע, ואתה תוסיף את מקדש שילה, אני שם זאת. אבל מה שאני יכולה לתת לך כענבר, זה החוויה המדהימה הזאת של הזריחה שקיעה, זריחה שקיעה, וזה תבנה מסביב לזה. זה בשביל סוכן, בשביל סוכן של agent, זה קדם מכירות. הוא אחרי זה הולך לכנס שהוא משתתף בו, עכשיו יש כנס ענק בארצות הברית, שנקרא Southern Baptist, הוא מגיע לכנס הזה עם המוצר הזה, ואז הוא בא ללקוח ואומר, תבוא אליי ל-Education Opportunities, כי אני יש לי משהו נורא מיוחד שאין אף אחד אחר. מה זה משהו נורא מיוחד? זה מה שענבר נתנה לו. זה צינור שיווק, אבל זה עומר, לקבוצות. יש לי שאלה. אז אני רוצה להקשות, וסליחה שאני עושה את זה, כי אני באמת המון שנים מנסה לעשות את זה בכל הדרכים שבעולם. אין אף סוכן במדינת ישראל, לצערי הרב, ואני דיברתי, אני חושבת, עם רובם הגדול, שמוכן להרים את הכפפה ולארגן דברים כאלה. זה מפחיד אותם, זה תחום שהם לא מבינים בו, הייתה סוכנות אחת בירושלים שכבר ממש נפגשנו בפגישות והכשרות ועניינים, והם גם כן, שהם דווקא מתעסקים בטיולים ובטבע, וגם הם מהר מאוד אמרו, טוב, הבנו, אבל אנחנו לא משקיעים בזה כרגע. אין, בישראל כרגע אני לא מכירה. זה, עוד פעם, זה ה-DMC, את פנית ל-DMC, זה לא נכון, ה-DMC זה ספק הקרקע. את צריכה לבנות לסוכן בחו"ל, לא הסוכן בארץ. הסוכן בארץ זה ספק קרקע, זה הכל. אם את מגיעה לשטודרייזן, ואז בזמנו דיברנו על זה, תפני למשרד התיירות, יש להם רשימה בכל לשכה של הסוכנויות שמוכרות את ישראל, ולאג'נט את מגיעה, לא ל-DMC בישראל. כי האג'נט מגיע לדיזנהאוז ואומר לו, אני דיברתי עם ענבר, היא נתנה לי את המוצר הזה, תן לי אותו. עכשיו, יכול להיות שה-DMC בישראל יגיד, אני לא מכיר את זה, ואז הוא יתקשר אליך ותגיד לי, כן, אני נותן את א', ב', ג', ד'. סוכן בישראל זה DMC, זה Destination Management Company, זה ספק. זה ספק שקונה את החבילה. הוא לא, זוכרת שאמרתי לכם אז גם בפגישה, סוכנים שאומרים, אני הבאתי את זה והבאתי את זה והבאתי את זה, לרוב הם לא הביאו. מי שהביא אותם זה הסוכן, האג'נט בארצות הברית, או במדינת היעד. כי הוא מדבר עם קהל הקצה. הסוכן בישראל זה DMC, זה ספק שירותי קרקע. אז הדרך הטובה ביותר בשבילך להגיע זה לאג'נטס שמה. ואז באמת... מה האג'נט רוצה לשמוע? מה האג'נט רוצה? באיזה תצורה הוא צריך לקבל את המוצר הזה כדי שהוא ירצה לשווק אותו? אני אתן לכם תרשים סכמטי, והכי פשוט בעולם. מחר ענבר או אילן, לא משנה, מתקשר ללשכת התיירות בגרמניה, בברלין. שלום אדוני הקונסול בברלין, אני רוצה בבקשה רשימה של סוכנויות בגרמניה שמתמחות בסיורי תוכן. עדיף טבע, אל תיתן לי עכשיו משהו דתי, גם דתי אפשר, אבל אני רוצה משהו שסיורי תוכן. הוא יכול להגיד אני לא יודע, ואז פונים לגוגל וזה הרבה פחות טוב, אבל הרוב הם כן ידעו. הוא נותן לך שם של הקבוצה, קוראים לה ABC, סתם אני זורק. הנה פרטי הקשר. שלום מר היימריך מ-ABC, שמי ענבר, ואני מבינה, קיבלתי את הטלפון שלך מהקונסול שלנו בגרמניה, אני מבינה שאתה מתעסק בסיורי תוכן, אני בזום, תתקשר להופעה. אני רוצה להציע לך משהו ייחודי, The Wonders of Nature. אתה נותן את החבילה שלך. אנחנו יכולים לתת לך את זה, אתה speak with your DMC, דבר עם הסוכן שלך בישראל, הוא יגיד, מבחינת אותו סוכן בגרמניה,
מבחינתו זה קדם מכירות. הוא בא ואומר, מתאים לי, לא מתאים לי. אם מתאים לו ויש לו קהל שירצה לקנות את זה, הוא אומר, מעניין אותי, תני לי חומר, אני פונה ל-DMC שלי. אני מתקשר לאוני עמיאל ואני אומר לו, קיבלתי את זה, אני רוצה שתסגור לי מלון גליליון, ככה וככה וככה, לפי מה שענבר אמרה לי. זה התרשים הסכימטי, ככה זה עובד. בעולם הקבוצות, לא FIT. FIT סיפור אחר לגמרי. בעולם הקבוצות ככה זה עובד. עומר, לדעתי- שאלה. כן. יכול להיות עוד פעם, חילקת את זה לשני מודלים, אבל יכול להיות מודל קצת אחר, כלומר שאנחנו מציעים את החבילת צפרות ויילדלייף הזאת, כן, באיזה אתר באנגלית או משהו כזה. כולם יכולים להיחשף לזה, גם האג'נט בחול, גם, לא יודע מה, צלם טבע שאנחנו דרכו נוכל לפרסם את זה למיליון העוקבים שלו, צלם טבע בחול, בצפון אמריקה או זה. ואז בן אדם מגיע לארץ, בעצם טיסות עליו, הוא קונה את החבילה הזאת, אבל טיסות עליו והלינה לפני אחרי עליו, והוא גם תופר לעצמו את היומיים בירושלים, יום בתל אביב, וזה גם יכול לעבוד, לא? אתה יודע, זה FIT. זה FIT? זה בדיוק FIT. אני עכשיו אוקיי. רוצה לעשות לבת שלי, יש לה בת מצווה, מזל טוב. היא נורא רוצה לנסוע לישון בטירה בפולין. זה מה שהיא רוצה בבת מצווה שלה. אני יושב בגוגל ומחפש טירות בפולין, ואני תופר לעצמי. ואני קורא מאמרים וכל מיני דברים, ויש כאן אירועים כאלה ואירועים כאלה. אני עושה, עכשיו, מי שכותב את המאמרים האלה, זה הלשכות תיירות של פולין, של קרקוב. עכשיו, אני נכנס ואני קורא את זה. מה שאתה מדבר כרגע זה אמצעי שיווק, ואתה צודק, זה FIT. אוקיי, סוכן, סבבה. אתה בעצם מגיע לאג'נט שזה לעוס כבר. אז זה FIT שחלק ממנו הוא כבר תפור כקבוצה, נקרא לזה ככה. נכון. כן. אבל כן, אם יהיה לזה אתר, זה נותן איזה קרדיביליטי, גם לאג'נט עצמו, אם יהיה לזה אתר שמסביר את זה וזה, שיש איזו נוכחות של זה ברשת קיים, זה דבר חיובי נראה לי. בוודאי, בטח. אם אתם תצליחו סתם לדוגמה, להכניס לאתר מקצועי, שאתם מכירים, אני לא מכיר, אבל אני משוכנע שיש, אתרים מקצועיים שמתעסקים בצפרות, להכניס כתבת תוכן, לא פרסום, כתבת תוכן, שבתוך כתבת התוכן אתם אומרים, כן, ואנחנו רוצים לעשות ככה וככה, וזריחה ושקיעה וזה, זה נקרא אולטרה סופט סייל. אתם מכניסים תוכן, כי זה מה שהקהל הזה מבקש, הוא לא מחפש כוכבית, בואו לישראל ב-1099, זה לא מעניין אותו. מעניין אותו החוויה המטורפת הזאת. ואם נכנסים באמת דרך התוכן לקהל הזה, זה שיווק פנטסטי וזה מעלה מאוד את השם שלכם, אין ספק בכלל. לגמרי. מקום היחיד בעולם שאתה יכול להרגיש אחד מהציפורים, free as a bird, כן. מעולה. טוב, אני חושב שזה מיקוד ממש ממש טוב. אני מרגיש שאנחנו לא ממוקדים. לא ממוקדים? לא, כי אנחנו צריכים להחליט אם אנחנו מייצרים משהו שמיועד ל-FIT או משהו שמיועד לקבוצות. לי התשובה היא ברורה מה בעיניי נכון, אבל מה התשובה בעיניך? בעיניי התשובה היא שהקהל הזה, אוקיי, הוא קהל שמחפש משהו ספציפי. ואם אני עכשיו יכניס חבילה של יומיים שלושה מיועדים לצפרים, וילך למישהו שהוא סוכן בארצות הברית, יהיה לו מאוד קשה לבנות טיול לצפרים, כי הוא יצטרך עכשיו לחפש את המוצרים המשלימים. ולכן האמונה שלי שצריך לייצר טיול שלם, שנכון שהוא מורכב מכמה לוקיישנים, אבל טיול שלם, אני יותר מתקשה לראות איך מתחילה תנועה של צפרים אמיצים של FIT, לעומת איך, זו שאלה מה שובר יותר טוב את הקרח. אני מאמין שאדם שמגיע למדינה כמו ישראל, בטח אחרי מלחמה, יהיה לו יותר קל אם הוא ירגיש שזה מאורגן, בטוח, כאלה, מאשר אם הוא צריך להסתדר בעצמו. נכון. אגב, בסוגריים אני שואל, האם האוכלוסייה של צלמים פנסיונרים מהמרכז, גם מעמד זה עם כסף שאוהבים את הדברים האלה, הם לא קהל לזה, רק מחול כאילו? צלמים? מהמרכז הם כבר באים, אני לא צריכה אותם. אני לא צריכה אתכם בשביל זה.
סליחה אין בית לא, ספר אבל איזושהי לצילום, חוויה של כמה שנייה, ימים, זה קיים כמה ימים? אין בית ספר לצילום שלא מגיע אלינו, אין, יש כאלה שגם עושים יומיים, זאת אומרת עם לילה אחד, צלמים שמגיעים באופן עצמאי ועושים סוף שבוע. בארץ העגלות מסתור לצלמים, אני אתן לכם דוגמה, אחרי 7 לאוקטובר, כשפתחנו בדצמבר, שזה שיא העונה מהבחינה הזו, ההתנפלות על סיורי הצלמים, גם של קבוצות, של בתי ספר לצילום, של מדריכי צילום, יש לנו גם עגלות שנגיד, בית ספר לצילום יכול לקחת עגלה סגורה, רק לעצמו, ויש לנו עגלות פתוחות, שזה אנשים שפשוט מגיעים באופן עצמאי, היה בוקט, הכל, עד סוף העונה, ברגע שפתחנו את האגמון. זה מה, עכשיו, שהמלחמה נגמרה? מתי זה קרה? לא עכשיו, אחרי המלחמה של 7 לאוקטובר. בין המלחמות, כאילו. מרץ כזה. כן. מרץ. לא, דצמבר. אני אגיד למה זה, כי אנחנו באמת, אנחנו במצב, בסדר? ואנחנו רוצים לעשות איזשהו פיילוט, להתגלט על משהו, לפני שכאילו, לי היה נראה שאפשר להריץ איזשהו פיילוט, בינתיים, עד שהדברים קצת, והתיירות חוץ מתחילה לחזור, אז אולי קצת לדייק את המוצר הזה, מבחינת פיילוט גם על ישראלים, אבל כאילו צריך לחשוב מה הצעד הראשון, ותיירות חוץ יכול לקחת לה איזה שנה לחזור. אני חושבת שזה בדיוק הזמן שאנחנו צריכים לשיווק. אגב, אתם מכירים אפליקציה בשם eBird? שמעתם על זה פעם? כן. אני חושב ש-eBird, ויש עוד אחד בריטי, שאני לא זוכר את השם שלו, שהוא עושה ניטור. מרלין. לשם אתם צריכים להכניס לשם. eBird זה, אתה לא יכול להכניס לשם, eBird זה דיווח, שאנשים, כל אחד מהטלפון שלו, מדווח על ציפורים שהוא רואה, איפה שהוא נמצא. זה לא כלי פרסומי, זה כלי מקצועי. אוקיי, ויש הרבה דיווחים ישראלים שם, ויש הרבה דיווחים מכחול. ויש אחד שנקרא Bird in Place. שמעתם על זה? birdinplace.eu. ואני לא מכיר. אני אעשה שיתוף. רגע, אבל לקראת זה שוב, האם בהצגה אתם אומרים שאתם בונים את המוצר ישר לחול, או זה משהו שאני מאמין בו, מהניסיון שלי של זה, צריך להריץ איזה פיילוט קטן, לראות שהדבר הזה עובד, מה שנקרא A-B טסטינג. אבל הוא עובד. אני סליחה הוא עובד. בארץ הוא עובד. הוא עובד טוב. אבל שוב, אנחנו יוצרים איזשהו מוצר שהוא קצת הוליסטי, שהוא לוקח את הבן אדם ממקום מסוים, והוא יוצא משהו אחר, ושהוא מוחזק כל 3 ימים האלה. זה לא FIT, זה משהו, זה מסע מודרך, זה מסע רוחני. אני מדברת על בתי ספר לצילום שעושים את זה, בארץ. אוקיי, אבל כאילו, אם היית רוצה לקחת את המוצר, שוב, אני מאמין בלהתנסות, לפני שכאילו קופצים למים. השאלה אם אתם חושבים שזה משהו שהוא, ושוב, זה גם יותר ריאלי כרגע, בבנייה של המוצר, אולי כאילו לעשות איזה כמה פיילוטים, לקבל ריג'קטים, לראות מה עובד, מה לא עובד, איזה דברים חסר, לשמוע מהאנשים, כדי שכבר שיגיעו אנשים מחול, שכל יישב בול. הקהל הישראלי הוא לא הקהל של חול, גם לא בצלמים. הקהל הישראלי, כאילו גם לא בכסף שהוא מוכן להוציא, אם נשים את זה רגע על השולחן, לפחות אם אתה לוקח את הצלמים הישראלים ולוקח אותם בתור קבוצת צילום לחול, זה משהו אחד מאשר פה בארץ. כי למה שהם ישנו פה? הם יכולים לישון בבית ולבוא לפה בשעה ורבע נסיעה בלילה.
שאין פקקים. כי הם באים לריטריט, הם באים אבל אני למסע. לא מוכרת. אני לא יודעת למכור ריטריט במסע, זה לא מה שאני מוכרת. לא, אני יכול שנייה, רגע, אני חייב להראות לכם משהו, באמת. זה כלי, תסתכלו. עכשיו נכנסתי ואני בודק באתר שנקרא birdingplace.eu. ביקשתי מגוגל לתת לי את אחד האתרים החשובים ביותר באירופה לצפרות. זה מה שמצאתי, תראו, שתבינו איך זה נראה. אגב, זה כלי סופר חשוב, קחו ל-Nature Reserve, תסתכלו, תעשו את הדבר הזה, זה לפי מדינות, איפה יש אתם רואים את זה, אתם רואים כל הצפרות, הולכים לאחולה. עכשיו, מה הנקודה שאני רוצה להראות לכם? תראו איפה אנחנו נמצאים, אתה לוחץ על החולה, כל ה-Nature Reserve קיבל 5 כוכבים, זה התמונות. זה תמונה רע. גרועה. מאוד רע. ממש רע, אבל פה זה, אבל תסתכלו, אני איך שנכנס לאתר הזה, אני בודק את זה, הנה, תראו את זה. כלומר, מבחינה הנה, אפילו המסלול שלכם, תראו את זה, פלוטין, זה הפוך כאן, אבל בסדר, אבל כאילו, טופ 5. כן, רק שזה לא האגמון, אבל לא חשוב, זה שמורת החולה. זה לא האגמון, זה שמורת החולה. נכון, אנחנו לא מתווכחים. אני עכשיו מראה לך משהו שהוא קיים, כלומר, אני מסתכל עליו. דיברתם על מיתוג, דיברתם על לשים את המקום שלכם, דיברתם להגיד שאתם תהיו מקום שאי אפשר לוותר עליו, הנה זה פה, אנחנו רואים את זה עכשיו. כן, אבל זה לא אגמון החולה, זה לא האתר שלנו מה שאתה מראה. טוב, אין בעיה. שמורת החולה. אז עזבי, לא נשאר. זה כאילו, אבל זה מה אני שרואים. מבין את הפוטנציאל, מה שעומר אומר זה הפוטנציאל של הדבר הזה, שלקחת את זה לשם, אפשר אולי להתלבש על זה מבחינה פרסומית. ברור שזה לא הגמון החולה, זה של קק"ל, זה ברור לגמרי. אבל זה בדיוק מה שאני אומר פה, אתם רוצים לבנות מוצר, אתם רוצים לבנות מותג, יש לכם, דיברתם דברים כל כך יפים, the nature, the wonders וזה, כן, אבל זה לא מופיע, אז תעשו שזה כן יהיה שם. גם להיום רשומה כ-City on a Hill. מי בכלל דמיין את זה? מי בכלל חשב שגם ל-City on a Hill? זה מיתוג, וזה עובד, חברים, זה עובד. לבוא ולהגיד, זה לא אנחנו, עזוב, אני לא תגיעו לשום מקום, זה... לא לזה התכוונתי. אם אתם שואלים אותי, ופה באמת אני אסיים, חבר'ה, אני אמיתי. אם אתם שואלים אותי, אני הייתי פונה עכשיו לאתרים האלה במייל, שואל אותו. הייתי פונה לאנשי המקצוע, יש לשכות של משרד התיירות, אני עבדתי בזה 20 שנה. תפנו ללשכות האלה, תגידו להם, אנחנו רוצים לקדם את אגמון החולה, מהסיבה הזאת וזאת וזאת, וחיזוק הצפון ותתתים ותתתם ותתתם. האם יש סוכנים תחתיך, הקונסול הספציפי של אותו מקום, האם יש סוכנים תחתיך שזה יעניין אותם? במקרה הכי גרוע יגידו לכם לא. במקרה העוד יותר גרוע יגידו לכם כן, ואז אתם צריכים לעבוד. מעולה, מעולה. תודה, עומר. רגע, אתה יכול לסגור את השיתוף, עומר? כן, בטח. לא, אני פשוט, זהו, היה לי חשוב להראות לכם פשוט איפה זה נמצא. ואגב, כמה קל היום כשיש ChatGPT וגוגל, כמה קל להגיע למקומות האלה, וחברים, יש לכם שם, אתם לא מגיעים, ענבר, את רושמת בתור המנהלת הראשית של אגמון החולה, הם יודעים מה זה, או לא יודע, תואר, בסדר, הם יודעים מה זה, את לא מתקשרת בתור עומר אשל מנאות גולן שאף אחד לא מכיר, הם כן יודעים מי אתם, וזה הדרך כניסה שלכם, וזה המותג, ככה בוא נמותג. עומר, אתה מנאות גולן? אני מנאות גולן. אז אני שכן שלך מגשור. וואלה, יפה, אחלה, יפה מאוד. חברים, אנחנו צריכים להתכנס לקראת איך אתם מציגים את זה ב10.5. שוב, זה צריך להיות הסיפור של איך אתם מציגים את זה, ואני חושב שעשינו כמה וכמה דיוקים חשובים היום. הדרך הקלאסית זה לתאר מה הבעיה, מה חסר היום בתיירות, או מה ההזדמנות, מקום הייחודיות וכו', מה הפתרון שזה נותן, איך זה ממצא המיזם הזה את הפוטנציאל של המקום, ובאמת מאפשר עוד, שהחבילה הזאת גם עוברת דרך קבוצות, עוברת דרך FIT, אתם צריכים לראות איך הדבר הזה פותר נותן מקום להזדמנות הזאת.
לדבר על המוצר הזה שדיברתם עליו, 2 לילות, 2 זריחות, שתייה אחת, מגיעים זה שזה מספיק ממצה, אבל לא יותר מדי ארוך, ופיילוט, אני חשבתי שזה יהיה פיילוט, אבל אם אתם אומרים שאתם לא הולכים על פיילוט, אז לא פיילוט. בסדר, אבל כאילו, אבל כן הם ירצו לדעת מה הצעד הבא שלכם. והצעד הבא שלכם יכול להיות לא פיילוט, אלא באמת, מה שעומר אמר, להיכנס, לעשות מיפוי של כל הגורמים הבינלאומיים הרלוונטיים שענבר דיברה עליהם, גרמניה, מארצות הברית, הולנד, נכון? זה הקהילות צפרים, צלמי זה הכי גדולים כאילו בעולם, שיש להם גם כסף שיש להם וכו'. אז כאילו ממש להתמקד על כמה כאלה. אני, אולי אני צריכה לשים עוד פעם את מה שאני רואה, או מה הצורך שלי, אוקיי? בתוך כל הסיפור הזה. אני לא יודעת לעשות זה לא, אני חושבת שאמרתי את זה גם מההתחלה. אני, המטרה שלי בכל הדבר הזה, אוקיי, הייתה שיהיה לי מימון לאנשי מקצוע לעשות את כל הדברים האלה. אני לא יודעת לעשות אותם. את לא אמורה לעשות את כל הדברים האלה. את לא עושה את זה לבד. לפנות לקונסול וללכת לזה וזה. אבל יכול להיות שזה לא את, יכול להיות שזה מישהו אחר בצוות. את יש פה... כן, אבל אני לא חושבת, אני חושבת שאם אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה אמיתית, שבאמת תשנה את פני הגליל, כי זה הפוטנציאל של הדבר הזה, זה לשנות את פני הגליל, ואני אפילו, לא רק שאני לא מגרימה, אני ממעיטה. אנחנו כולנו איתך, ענבר, אבל כדי שתקבלי כסף לאנשי מקצוע שלך, צריך למכור את זה ב10/5, קודם כל לבעלי עניין שמגיעים, וכדי שתוכלו למכור את זה ב10/5, צריך להציג להם משהו שנראה להם ריאלי, ושברור להם מה הצעד הבא, ואיך אתם מתקדמים עם זה. בלי זה לא יהיה כסף למה שאת רוצה. זה כל העניין. ההזדמנות להשיג את הכסף הזה זה 10/5. ובשביל זה צריך להיות הסיפור של המיזם שלכם, צריך להיות מספיק משכנע, מספיק ברור מה אתם הולכים לעשות ביום שאחרי, כדי שאנשים יגידו, וואלה, זה מספיק רציני, אנחנו עושים בזה כסף. זה העניין. אוקיי, אז זו ההבהרה שלי הייתה חשובה, כי אני כל הזמן חשבתי שמי שצריך לעשות את הדברים זה אני, ואני לא אעשה את הדברים האלה. לא, זה לא, אני לא רואה את זה ככה. אני כן רוצה לשמוע מי אמור להגיע ב10/5. ב10/5 יגיעו נציגי רשויות, כל הרשויות שפגשתם, אני מאמין, וגם של אשכול, יגיע מנכ"ל האשכול, יגיעו נציגי קצת פילנטרופיה, יגיעו קצת נציגי כל מיני ארגונים שקשורים לתיירות, פיתוח צפון, כאילו צריך להיות פורום מכובד למדי. אני מאמין שכאילו אני מאמין שלפחות מיזם אחד מ4 המיזמים שיוצגו שם יקבל בוסט. כאילו זו דעתי, גם הדברים שככה שמעתי בין השורות. מה שבטוח זה שצריך לתת שואו. שצריך להציג את המיזם הזה בצורה הכי סקסית והכי כאילו משכנעת שאפשר, כדי שיהיה אפשר להתקדם לשלב הבא. זה מזכיר את הקרישים, לא? קצת מזכיר את הקרישים טיפה, בלי להלחיץ, הכל בסדר. אבל כן צריך לבנות את זה, צריך לבנות איך אתם מציגים את זה. מי מציג? אתם עושים מצגת, מה צריך להיות המצגת? אתם צריכים עזרה עם המצגת, אני פה, אני וה-AI טובים במצגות, אבל כאילו עדיף לבנות את זה ידנית, אבל אם אתם צריכים עזרה אני גם פה. יש עוד משהו שלדעתכם כאילו הוא קריטי והוא לא מוכן, וכאילו ל10/5, להצגה שלכם? בשבילי קריטי להבין מי הנפשות הפועלות. זה נורא נורא שונה למכור לראש מועצה שמתעסק עם תיירות, או למכור למישהו שיש לו עניין כלכלי בזה, זה נורא משנה למי אתה מוכר, זה ממש לא אותה מחירה.
נכון, זה באמת מכירה מורכבת, כי הולך להיות מגוון. הולך להיות גם פילנתרופיה, גם רשויות מקומיות, גם ארגונים, אולי אפילו איזה נציג מתקומה, תנופה, משמע. כאילו, זה באמת מגוון, אני מבין את האתגר. אני יכול להגיד לכם, חברים, שבזמנו כשהייתי יושב בוועדות של הממשלה, אחד הדברים שהיו שואלים כל הזמן זה צינורות שיווק. שהיו מגיעים כל מיני יוזמות של, במשרד התיירות בעיקר, באגף הפיתוח. שומעים אותך נורא חלש, אומר. מה זה? לא שומעים אותי? הרבה יותר חלש מקודם. למה? לא, זה המטוסים פשוט. המטוסים. אני אדבר כן, יותר יש חזק. פה שומעים אותי שיירה היום? פתאום. כן. אחד הדברים שמאוד מאוד חשובים באמת הנושא הזה של הנראות של המקצועיות. כלומר, זה לא רק ההבנה של המוצר שיש לכם, זה איך אתם רוצים לשווק אותו ומה בעצם השיעורי בית שעשיתם לצינורות השיווק הקיימים. כלומר, כשאתם תגיעו מונחים של FIT, של סוכן, של DMC, של לשכות משרד התיירות, חבר'ה, אחרי הפגישה הזאת תעשו בגוגל, לשכות משרד התיירות בחו"ל, תקבלו 18 לשכות כאלה, עם המספרים שלהם, עם שמות הנציגים, אני לא יודע כמה זה מעודכן, אבל אתם תראו את זה. כשאתם מגיעים לאדם איש מועצה שהוא מתעסק בתיירות, הוא מכיר את הלשכות האלה, הוא יודע מה היא. כלומר, הבן אדם הזה יבוא ויגיד, הם עשו, אני יודע שענבר, תשאלי כל החבר'ה של אשכול גליל, גו גלילי, זה היה המצאה של משרד התיירות, מכירים את זה, חבר'ה, זה לא, זה קיים כבר 75 שנה, לשכות התיירות האלה. יותר טובות, פחות טובות, זה קיים. אם אתם מגיעים עכשיו לגורמי ממשלה ובקש מהם כסף, ואתם מראים שעשיתם שיעורי בית, וערוצי השיווק שלכם הם פרטיים במגזר הפרטי, הם תוכניים במה שעכשיו הראיתי לכם, והם גם ברמה אסטרטגית בשיתוף של משרד התיירות, זה נראה מצוין, מה ששאלו אתכם איך אתם רוצים להפיץ את זה, ואתם תגידו, לא יודע. זה העצה שלי. זה היה חלק מלהראות את ה... במקרה הכי גרוע, למדתם משמות הקונסולים של משרד התיירות ברחבי העולם. זה הכי גרוע שיכול להיות. מעולה, מעולה, זה חידוד גם ממש טוב. עוד משהו, אנחנו ככה מתכנסים לזה, ואנחנו נמשיך את השיח גם בקבוצה, ואני אשלח גם את המצגת שיהיה לכם ככה לפוקוס, אבל יש עוד משהו שאנחנו חייבים לגעת בו לפני שאתם מתכנסים לשלב ההצגה של הדבר? אני אשאל שאלה, רק כאילו, בעיניי כרגע התקופה, כאילו אפשר להמשיך לבנות את זה, אבל לא לשווק את זה, כאילו ככה אני רואה את הדברים, יכול להיות שאני בדעת יחיד פה, אבל לא רואה בחצי שנה הקרובה את הדבר הזה קורה, כאילו, אני זו חושב דעתי. שהם רוצים לראות שיש לך תוכנית, לא, לאו דווקא סבבה. שאתה מתחיל להוציא אותה לפועל. הם מעולה. רוצים לראות שאתה מבין איך הדבר הזה עובד, ושביום שאחרי שנהיה שלום, אתה יודע לעשות 1, 2, 3, ואתה יודע להביא את האנשים. אתה לאו דווקא צריך באמת כאילו כבר להתחיל למכור את זה. כן, בסדר, אני פשוט חוזר לקהל היעד שלנו, ואני אומר, בגלל זה אני לא רואה את זה קורה בחודשים הקרובים. אתה יכול לקחת, אבל אבירז גם... ב-DNA האמריקאי, לא אירופי, אמריקאים חושבים שנה קדימה. כלומר, קבוצות שעכשיו, בגלל שיש כאילו הפסקת אש, אבל זה לא באמת, אז כל הקבוצות שעכשיו אמורות להגיע עכשיו בסוף אפריל, אוטומטית דוחות לאפריל 27. הן לא דוחות לסוף 26, דוחות לאפריל 27. זה רע מאוד מצד אחד. מצד שני, לוקחים את הלימון הזה לעשות לימונדה. אתה בא ואתה אומר, כחלק מההתכנות של היום של אחרי, אתה בדיוק עכשיו, אתה לא הולך לשווק את זה עכשיו, ממש לא. אבל ברגע שהסיפור הזה יפסיק, והוא יפסיק, יש לך עוד מוצר מדהים לתת שלא היה קודם. זה חלק מההתחדשות וה-rebuild וכל הדבר הזה, וזה ממש, זה חלק מהעניין השיווקי. אתה לא אומר למוכר, זה היום כי אף אחד לא יקנה, זה ברור לגמרי. אבל הקבוצה, כי אני עושה את זה, תקשיב, אני מדבר עם קבוצות היום, אני מוכר חבילות לישראל לאפריל 27, ואני מדבר איתם על מוצרים חדשים, עכשיו ל-27. והם יודעים את זה, ואתה אומר, אני לא מוכר את זה עכשיו. כשיהיה לך תאריך ל-27, תדע שהמוצר הזה בפנים.
לבריאות, ינוס לבריאות. לבריאות, הנה, סימן שאתה צודק, עומר. טוב, חברים, מעולה. אני ממש תודה על השיחה הזאת. עומר, בזום יש גם תמלול שאתה מקליט? באנגלית, לא בעברית. אין תמלול בעברית? איזה פרימיטיבים. איזה סינים אלה, יאללה. זה באסה. טוב, חבל, אבל זה רציתי נפלא, לקחת אני אעביר לך את ההקלטה. את ההקלטה. כן, אבל איך אתה אחרי זה, אתה צריך לשבת זה. אתה צריך משהו אוטומטי. מישהו פעם אמר לי שאם אתה מפעיל במחשב אחד את ההקלטה ומחשב שני אתה פותח את זה על וורד שהוא מוגדר בעברית יכול לתמלל. טוב, למה רק עכשיו אתה אומר לי זה? אז אולי אני אני לא אעשה יודע את אם זה הכל. עובד, כי אני בדרך כלל מאנגלית, אבל אני לא יודע אם תנסה, אני מנסה. טוב, אז קודם כל, עומר, ממש תודה שהצטרפת אלינו גם היום, וגם עזרת לנו עם הזום, וליווית אותנו בתהליך הזה, ממש ממש תודה. תודה חברים, שוב, אנחנו נמשיך את זה בוואטסאפ, ונראה איך זה, כל דבר שאתם צריכים ממני לקראת ה10/5, אני שם, וכל השאר אליכם, בגדול. אנחנו יאללה. אופטימיים? יש, משתדלים. תודה רבה חברים. יאללה רבה. חברים, לילה טוב, תודה. ביי. לילה טוב. ליאון, אני שולח לך את הלינק עוד כמה דקות. תודה. ביי. צ'או.